ביום שאחרי הדרמה עם תבוסה לקואליציה, לאן אנחנו הולכים מכאן? אני לא חושב שזו הייתה תבוסה, אני חושב שזו דווקא לא היה... זאת לא תבוסה? אוקיי. הייתה הופעה שבה ראינו איך מתנהלת דמוקרטיה, שבה באמת יש החלטת ממשלה, החלטה של השרים בממשלה, של ראשי באמת הסיעות, שמחליטים לבצע איזושהי הנחיה, באמת לבקש מכל המועמדים מהקואליציה להסיר את המועמדות שלהם על מנת... כן, אבל זה לא צלח, ראינו את מבחן התוצאה. ולכן אני אומר, אנחנו ראינו אתמול, איך נראית רשויות נפרדות, הרשות המבצעת והרשות המחוקקת, בניגוד למה שטוענים כל אותם אנשים מהאופוזיציה שטוענים שתהיה פה דיקטטורה ויש כאן דיקטטורה, ולכן אנחנו רואים בדיוק את הצביעות שלהם, לצערי הרב, שגם לאחר שנבחרת מועמדת מטעם האופוזיציה, הם עדיין ממשיכים באיומים שלהם. אז עוד רגע נדבר על האיומים שלהם וגם על בית הנשיא וגם על התפקיד שלך אולי בעוד חודש, אולי תיכנס אתה גם בעצמך לוועדה. אבל לפני כן בוא נשמע דברים שאומר יושב ראש הסיעה שלך, השר בן גביר, אחרי אירועי אתמול. הנה. העובדה שמקצת מחברי הליכוד הצביעו היום בעד נציגת האופוזיציה מטרידה מאוד ומביאה לשאלות האם הם מחויבים לרפורמה המשפטית. אני קורא לראש הממשלה, קורא לשר המשפטים, קורא ליושב ראש ועדת חוקה, תביאו את ההצעה לשינוי הוועדה למינוי שופטים להצבעה בקריאה שנייה ושלישית, רפורמה עכשיו. טוב, אז הנה השר בן גביר מאשים את אנשי הליכוד בהצבעה לקרין אלהרר, אתה מסכים איתו על האירוע הזה? אתה חושב שאנשי הליכוד הם שהצביעו? אבל מדובר בהצבעה חשאית, אתם לא באמת יכולים לדעת, אולי זה מישהו מכם, אולי מישהו משס, אולי הציונות הדתית. ככל הנראה, גם לפי מה שמספרים לנו החברים שלנו באופוזיציה, שהיה להם אפילו את השמות של אותם חברי ליכוד שכבר הודיעו להם עוד לפני ההצבעה שהם הולכים להצביע בעד קרין אלהרר. כן, אבל אתה יודע, בסוף יש גם להם אינטרסים, הם גם אומרים שראש הממשלה ככל הנראה הצביע לה, אז אתה יודע, צריך לקחת הכל בעירבון מוגבל. אני אומר דבר מאוד פשוט, וכך אני מסכים מאוד עם השר בן גביר, שאומר בצורה ברורה, בוא נניח את החקיקה על השולחן במליאה, והציבור ישפוט בסופו של דבר מי הצביע ומי מחויב לרפורמה, מי מחויב לממשלת הימין, שם אין פרגוד, שם זאת לא תהיה הצבעה חשאית. אז אתה בעצם אומר שאתם בעד עכשיו להוביל באופן... כל הציבור יראה מי בעד ממשלת הימין והרפורמה ומי לא. אז אתה בעצם אומר שאתם רוצים לשעות קדימה עם הרפורמה באופן חד צדדי, זה מה שיוצא מדבריך. אני אומר שלצערי הרב, כמו שהתחלתי בפתיח, ראינו בדיוק מה רוצים חברינו באופוזיציה, לא מעניינת אותם דמוקרטיה ולא מעניינת אותם הרפורמה, הם רוצים להפיל את הממשלה הזו בכל מחיר ולא משנה מה התוצאה, גם התוצאה שהם היו לכאורה צריכים להיות שמחים ממנה, שקרין אלהרר, ברכות באמת על בחירתה, היא נבחרה, הייתה הנציגה שלהם, מיד לאחר מכן הם מכנסים מסיבת עיתונאים, שבה הם אומרים שהם מחריבים את השיחות בית הנשיא, שאנחנו אפילו בעוצמה יהודית, שאנחנו התנגדנו נחרצות להפסקת החקיקה, נתנו את הסכמתנו ואת הגיבוי המלא שלנו לצוותים בבית הנשיא. לצערי הרב, כל מה שהם מובילים אליו זה באמת, הפוך באמת ממה שהם מתכוונים. הם בעצם... לא דואגים לדמוקרטיה, הם רוצים שתהיה פה דיקטטורה עם הדעות שלהם בלבד. אז אתה, אבל אתה בעצם אומר שהוועדה הזאת היא לא כל כך רלוונטית, כי גם ככה אתם מתכוונים להמשיך בחקיקה, וגם אתה בתור מועמד לוועדה, אמור להיות, אתה אמור הרי להיות הנציג של הקואליציה בעוד כ-30 יום, אז אתה אומר שאין בכך בכלל משמעות, כי גם ככה אתם מתכוונים בכל מקרה ללכת על החקיקה של הרפורמה. לא, אני אומר, הוועדה הזו היא חשובה מאוד, אבל אני אישית לא הסיפור כאן. הסיפור כאן היא התחייבות שלנו לבוחרים, שזה השינוי במערכת המשפט, ולהחזיר את האיזון בין שלושת הרשויות. כן. ולצערי הרב, אנחנו רואים שהשיחות בבית הנשיא הן שיחות לשם השיחות, ולא לשם הסכמות רחבות, ובאמת להביא את החקיקה הזאת בכמה שיותר הסכמות. ולכן הם מביאים אותנו לאיזו נקודה שאין לנו ברירה, אלא באמת להביא למליאה, לקריאה שנייה ושלישית, אפילו את השינוי בהרכב, באמת של הוועדה הזו שאנחנו בעצם הצבענו עליה, ולהראות גם לציבור הבוחרים שלנו, לאחר באמת, נקרא לזה ההצבעה בעד האופוזיציה של חברינו בליכוד, ואז הציבור ישפוט כמו שנהוג במדינה דמוקרטית. תגיד, התייחסות שלך להתנהלות של חברת הכנסת טלי גוטליב, מצד אחד היא לא ישרה קו עם המשמעת הקואליציונית, אבל מצד שני היא דווקא בעמדת בוחריה, וזה נראה שלאור הדברים שאתה אומר כאן, אתה חושב שהיא פעלה בצדק. אני את טלי גוטליב חברתי ואת מה שקורה איתה ועם חברה בליכוד ישיר באמת למפלגת הליכוד לנהל ולהתנהל. אבל אתה חושב שהיא צדקה בהתנהלות שלה? אני אומר שיש חשיבות למשמעת קואליציונית, יש חשיבות רבה להמשך קיומה של ממשלת הימין הזו, ויש חשיבות רבה להמשך החקיקה של הרפורמה במערכת המשפט, וזה אנחנו צריכים לעשות כגוש אחד, כקואליציה אחת,
64 המנדטים, ולכן אני חוזר ואומר, ומצטרף לקריאתו של השר בן גביר, להביא את החקיקה למליאה, ובכך הציבור ישפוט. אז בעצם, בשורה התחתונה, יכול להיות שאתם די מרוצים ממה שקרה אתמול במליאה, כי הנה אתם מראים שהצד השני פוצץ את השיחות, ואתם יכולים להתקדם קדימה עם הרפורמה המשפטית. לא, אני לא מרוצה ממה שהיה, בייחוד לא מה שקרה עם חברנו בליכוד. אנחנו נהיה מרוצים כאשר הרפורמה במערכת המשפט תהיה מחוקקת, ואנחנו נורא רצינו שזה יהיה בהסכמות רחבות, ולכן גיבינו באופן מלא את הצוותים בבית הנשיא, ולצערנו הרב אנחנו רואים שלא לשם כך התגיעו החברים שלנו באופוזיציה, ונשתמש ברוב הקואליציוני שלנו. אוקיי, מעניין, חבר הכנסת קרויזר, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה.